המילה bashful משמעותה ביישן מאוסס. לדוגמה, don't be bashful about telling people how you feel. איך נזכור? נקרא את bashful כ-bashful, כלומר באר שבע מלאה. ואז נחשוב על סיטואציה שוודאי מוכרת למי שבמהלך שירותו הצבאי שירת בדרום. אתם מגיעים לתחנה המרכזית של באר שבע, רק כדי לגלות שהיא מלאה עד אפס מקום. עד מהרה אתם קולטים שזה לא הזמן להיות ביישן, אם לא תדחפו ותהיו אסרטיביים, אתם לא תעלו על שום אוטובוס לעולם. כלומר, מדוע bashful שווה ביישן? כי כש-bashful, אסור לך להיות ביישן.